שלום לכם, אנחנו כאן בערוץ 20, כאן משוק מחנה יהודה בירושלים, שבנו אל השוק כדי לשאול להם את העם ישירות, ככה, מלב אל לב, בלי סוקרים, בלי מתווכים, בלי פרשנים, לדעת מה העם חושב. אנחנו מקשיבים לפעימות הלב שלו ושואבים ישירות את המידע של העם אליכם ישר לטלוויזיה, לשידור של ערוץ 20, והיום אנחנו עם נפתלי בנט, ראש מפלגת ימינה, שהוא כמובן טוען שהוא רוצה ויכול להחליף את ראש הממשלה. הגיע הזמן הוא להחליף את ראש הממשלה, הוא כבר מוציא ספר על איך להילחם בקורונה, איך להילחם במגפה. בסקרים הוא עולה ועולה, מגיע כבר ל-15 מנדטים, ויש טוענים שהוא האיש שאולי בזמנו יחליף את ביבי נתניהו. אנחנו רוצים לבדוק את האנשים בשוק, מה דעתם על נפתלי בנט? האם הוא אכן קשיר עד כדי כך כדי להחליף את ביבי נתניהו? האם הוא באמת יכול לנצח את המגפה כמו שהוא אומר? מה דעתם עליו בציון בין 1 עד 10 על נפתלי בנט היום? נפתלי בנט בשוק מחנה יהודה בירושלים, אנחנו מדברים עליו ומדרגים אותו. משאל עם, מיד מתחילים. ואני כאן כבר עם חן מלס וגאס. מה שלומך? בסדר, מה שלומך עודד? אם בלס וגאס, אז מה אתה עושה בירושלים? באנו לתמוך בישראל, כמו שאומרים. ממש לתמוך בו? ממש לתמוך בישראל. אז מה אתה עושה? מה, מטייל שלך כמה חודשים אנחנו פה? אנחנו מטיילים כמה חודשים, לקחנו חודש וחצי, כולל הבידוד כמובן, אנחנו עשינו ועברנו אותו, אז עכשיו אנחנו לוקחים את החודש הזה לטייל ולעשות את השווקים כמה שאפשר. מה אתה עושה שם בלס וגאס? את האמת, יש לי חנויות שהן ריטייל כאלה, הוא בדיוק כמו שיש לנו כאן. אוכל? פחות ברים, יותר בכיוון של מסקרות ודברים ויש כאלה. ויש פרנסה? כרגע יש לנו 20% פחות, עזרו לנו מאוד הקניונים ועזרו לנו מאוד בעלי הבית, כמו שאומרים. אבל התחלנו לעבוד מחדש, ויש לנו תנועה. יש תנועה, חוזרים לחיים. לאט לאט חוזרים לחיים, וזה נראה מאוד מאוד מצוין. ומה עם הקזינו? עובד שם הקלפים? הקזינו נפתח ממש לפני חודש וחצי, והתחילו לעשות שקיבויות וירדו בכמויות של האנשים. אז יש בלק ג'ק ורולטה והכל. התחילו לעשות בלק ג'ק. משחקים שם גם רבנים או שלא? רק זה רק... מדי פעם רבנים מגיעים. כשהם מגיעים הם... הם משחקים. עכשיו בצד בצד. אתה פה, אני יודע שאתה מעודכן. אבל יש הפרדה בין נשים לגברים. באמת? ברבנים שהם משחקים. כן, זה חשוב. תשמע, אתה אבל מעודכן, נכון? אתה פה ישראלי ממש, אתה מעודכן בחדשות. כמובן, יש לנו אפילו ישראל TV שאנחנו רואים כל פעם. אתה גם מצביע בבחירות, שומעתי מדי פעם. מדי פעם, שאנחנו יכולים להגיע בתקופה הזאת, אנחנו מצביעים אחר. יופי, אז עכשיו אנחנו שואלים על נפתלי בנט, שמע, איש הולך ועולה בסקרים, כבר 15 מנדטים בראש מפלגת ימינה, הוא טוען, גם לפי הסקרים להתאמה לראש הממשלה, הוא היחידי שמדביק איכשהו את החלפתו של ביבי נתניהו, אומרים, זה האיש שמחליף של ביבי, הוא גם הוציא עכשיו ספר בקורונה, איך ללחם על המגפה, איך להחליף את איך לנצח את הקורונה, ואני שואל אותך, תן לי דירוג בין 1 ל-10, איזה ציון אתה נותן לנפתלי בנט, ראש מפלגת ימינה? אני חושב שאם יש מישהו שיכול, זה נפתלי בנט. זה דבר ראשון. דבר כן? שני... לא יאיר לפיד, לא... לא יאיר לפיד, לא אנשים שמנסים לעשות אחרה למדינה שלנו, אלא הפוך, אנשים שיזרמו עם המדינה שלו ויתמכו. אני חושב שביבי, כראש ממשלה שמבין כבר שצריך לקחת את הצעד אחורה, צריך לקחת את נפתלי בנט תחת חסותו, ללמד אותו את כל הדברים שהוא יודע כלתמוך עם ולבנות את זה. לשים אותו שר ביטחון כמו אז, ומשם... ולהתחיל לדחוף אותו קדימה לכיוון הזה, תחת כנפיו, כמו שצריך, כמו שכולם פה רוצים את ביבי ורוצים את התמיכה שלו, תחת כנפיו, לדחוך אותו לעלות הלאה. זאת אומרת שבאמת הוא בעתיד, אבל לא עכשיו, אתה אומר משהו... אני אומר שטיפה בישול כמו שצריך, כמו שאומרים, שעושים חמין. עוד לא מוכן לגמרי, עוד בישול והוא יהיה מוכן. והוא יהיה מוכן. אז תן לי דירוג בין 1 ל... תן לו ציון בין 1 ל-10. כרגע אנחנו עומדים פה על 8, אוקיי? 8, זה ציון טוב. זה יפה מאוד, ציון מאוד גבוה. אני אומר, כמו שאמרתי, אם ביבי ייקח אותו תחת חסותו, באמת עם תמיכה מלאה, יכול לגרום מאוד טוב שיהיה לנו פה ראש ממשלה חדש. לא גנץ, אתה אומר, לא יאיר לפיד. פחות אלה, הם לא רואים את זה כמו שצריך, אני חושב. אז היחידי שאם, אם, אז בנט. זה כמו ביידן וטראמפ, שטראמפ זה טראמפ וביידן זה ביידן. אבל ביידן, יש בסקרים, אומרים שהוא הולך להחליף אותו. גם אמרו לפני כן על הילרי. לא עובד. לא עובד. קשקושים. אתה מאמין שבנט הוא האיש בעתיד הרחוק, הקרוב. בעתיד הקרוב רחוק, אני חושב שזה יהיה הבחור הבא שלנו לבחירות, ואני חושב שבאמת, הוא תומך, הוא עזר, הוא נתן פה הרבה דברים שהם כן. הוא נתן ציון 8, רבותיי, 8. אם לא שמעתם, פה שואלים אנשים מה הוא נתן 8, בין 1 ל-10, נתן 8 את הציון, וזה יפה מאוד. ספר לי, יש לך מה, אתה שואל את ההפגנות, מה שקורה בארץ, ספר לי איך זה נראה מרחוק שם, כל ההפגנות בבלפור. אני חושב שההפגנות עצמם הן יותר בכיוון של לעקוב אחרי אמריקה, בקטע של ההפגנות שלנו. כי גם שם יש הפגנות. כי גם אצלנו יש הפגנות, וההפגנות קצת יותר מפרופורציות, כמו שקורה גם פה.
ואני חושב שלאנשים קצת משעמם בבית, אז הם יוצאים החוצה להפגנות. אבל זה לא משהו רציני, אתה אומר. אני לא חושב. מי שחסר לו, לא יוצא להפגנה. בוא נגיד ככה. ומי שיש לו, יוצא להפגנה. למה? כן, בייביסיטר, עולה כסף. לנסוע עד לתל אביב לעשות הפגנה, עולה כסף. כל הדברים האלה לכסף, אז מי שחסר לו, נשאר בבית. אז למה הם עושים? אז מה הם עושים? מה הם רוצים? למה כן יש הפגנות? בשביל, עוד פעם, החלפת ממשלה. לגרום עוד פעם איזה מין עירור בממשלה פה. אני חושב, זה מה שאני רואה, זה החיצוניות שלנו בתור האמריקאי-ישראלי. אני חושב שאפשר לעשות פה קצת שינוי נכון, ללא הפגנה וללא כוח מיותר של הדברים האלה. וכן הלאה. יש לנו פה מדינה מדהימה, נכון, יש לנו פה שוק נכון, מדהים, נכון, שבמקום ההפגנות האלה יכולים ללכת ולהשקיע את הזמן שלהם בשווקים ולתת את ה... חן, אני מאחל לך הצלחה בווגאס ובארץ, ושיהיה הכל טוב, תודה רבה תודה לך. תודה רבה, תודה רבה. תודה יקירי. ועכשיו אנחנו כבר רוצים עוד אחד לשאול אותו, גם הוא רוצה להיות לנו כאן במשאל העם שלנו ולהשתתף בשאלות החודרניות שלנו, לא סתם, לא חודרניות, אבל עמוקות מאוד על הממשלה, על המצב, על הכל. תודה רבה לך יקירי. שלום לך יקירי, מה שלומך? קוראים לך בישראל? אני מיכאל. מיכאל, זו שמך. מה עושה בחיים מיכאל? אני היום איש פרויקטים, אבטחת איכות, בקרת איכות בפרויקטים של התפלות מי ים. יפה. היום זה הדור הבא. הדור הבא, של המים. למים, של כל העולם. המשבר העולמי זה המים. אנחנו עכשיו במשאל עם אישי, חודר ללבך. אנחנו לא רוצים לשמוע את הסוחרים, אנחנו פותחים לך את הלב ורוצים לשמוע לך באמת מה אתה חושב. והיום הנושא שלנו זה נפתלי בנט. בסקרים הוא עולה ל-15-16 מנדטים וטוענים שאם יש מישהו שיחליף פעם את ביבי נתניהו, זה האיש. הוא גם כתב ספר איך ללחם בגפה, בקורונה. ובאמת, הוא טוענים שהוא בעתיד, הקרוב, רחוק, הוא האיש שיחליף. ואנחנו רוצים לראות מה אתה חושב, האם זה נכון, בין 1 ל-10 איזה ציון אתה נותן לראש מפלגת ימינה נפתלי בנט. לבוא להגיד לך שאני מכיר אותו אישית, או את האג'נדה שלו, אני לא כל כך מכיר. מה שאני יודע זה שהיום מדברים כל הזמן על נושא של שחיתות, והנושא השחיתות במדינה הוא כל כך מדובר. וידוע שנפתלי בנט דווקא הוא הבן אדם שיצא מהאקזיט, כך שכסף הוא לא צריך. יכול להיות שהוא דווקא בן אדם הבא, שהוא יהיה בן אדם נקי, טהור. לא יוכלו להגיד עליו שהוא יש לו איזשהו... אבל מעבר שהוא תאיר, הוא מוכשר, הוא יכול לנהל את המדינה לדעתך? תראה, מדברים על זה שכן. אם אני מדבר ואני רואה ואני מדבר עם אנשים, אומרים שהוא באמת יש לו חזון, יש לו בפה ובלב אותו דבר. איזה ציון אתה נותן לו בין 1 ל-10? אני חושב ש-9 הייתי נותן לו, וואו, אבל ניסיון עוד אין לו. וואו, ציון טוב. כן, קצת אז ניסיון. אז זאת אומרת, לא עכשיו, 9, אבל כאילו עוד, עוד קצת, עוד איזה שפשוף של איזה חצי שנה, שנה כזה, והוא יהיה מוכן. ברור, הוא עדיין קצת, אפשר להגיד עליו, לא אגיד טירון, כן? אבל הפוליטיקה הוא חדש, יחסית לכל האנשים שנמצאים. ייקח כמה שנים, ישתפשף. כמה שנים? כן. בינתיים ביבי, אתה אומר, זה הפתרון הזמני הטוב. הקבוע. בוא נגיד שאין אחד יותר טוב ממנו. כרגע. לא שהוא הכי טוב, אני לא יודע להגיד אם הוא הכי טוב, אין לי יותר טוב ממנו. כרגע אין מישהו, הוא עושה את זה הכי טוב. נכון. אז אם צריך להחליף את ביבי, כשצריך להחליף את ביבי, זה האיש הבא, אתה חושב שבנט הוא שם שיכול להיות. אלא אם כן יצוץ מישהו שיגיד שהוא יותר טוב, אבל לא... לא, יש יאיר לפיד, יש גנץ. לא יודע, גנץ נכנס היום, הוא לא היה חבר כנסת כלום, יום אחד הוא כבר רצה להיות ראש הממשלה. לא מתאים. ויאיר לפיד? לא יודע אם הוא מתאים או לא מתאים. אני לא יכול לבוא להגיד, קטונתי, אני איש קטן ברחוב. לא אוהבים אותו. אנחנו לא כל כך אוהבים אותו. בקיצור, אתה רואה את בנט כאופציה עתידית לעוד שנה, שנתיים, להחלפה של ביבי. אין ספק. ואתה נותן לו את הציון 9. כן. כמה משפחה, ילדים, מה אתם, איפה אתם גרים? אנחנו בבת ים. זה שדיבר איתך קודם, זה היה הבן שלי. מה אתה אומר? הוא גר בלס וגאס, הבן. הוא בא מלס וגאס לבקר אותנו, עם הנכד הצעיר בן שנה. אז מה אתה עושה בירושלים? באת לככה לבלות פה? יש מקום יותר יפה בעולם מאשר ירושלים. אין יותר יפה מירושלים, אתה צודק. ועוד שוק מחנה יהודה זה השוק הכי יפה שיש. נכון. תגיד לי, וכמה אחים יש לכן ואחיות? יש לו עוד אחות אחת ושתי אחים. הוא גדול, יש לו אח קטן, גם בן 11, נסיך קטן. היית אצלו בלס וגאס? היינו אצלו כמה פעמים, ודאי. נו, איך? נולד לו בן לפני שנה, באנו, אני הייתי הסנדק שלו. המרחק לא קשה קצת? יושב המטוס, יושן, נוחת שם, מגיע. יש ישירות לס וגאס? יש, וזה מאוד יקר, אנחנו טסים תמיד קונקשן דרך אירופה. הבנתי. יפה, אבל מבסוטי מהמצב. כן. תגיד לי, מה אתה אומר להפגנה בבלפור כל חוד, כבר שמונה שבועות? כיכר תחריר החדשה. מה, לא מתרגש מזה? תראה, זה יעשה משהו. מה זה יעשה? תחריר נפל המשטר שהוא היה הרבה יותר חזק. יעשה משהו. מה הוא יעשה, אני לא יודע להגיד.
אבל משהו צריך, משהו צריך להיות פה במדינה. מה, מה? לבוא להגיד מהפכה, אני לא יודע להגיד את זה, אבל זה אי אפשר ככה, אי אפשר שבמשטר למעלה יושב בן אדם, ולא יודע אם לא כל כך הוא, כמו שאנשים, המשפחה שלו מתערבת. אנחנו בחרנו את ראש הממשלה, לא בחרנו את המשפחה. לפני אמרת שהוא דווקא הכי מתאים, זה מה שאמרת. כן. אז לא הבנתי. לא אמרתי שהוא הכי מתאים, אמרתי שהוא הכי טוב, כי אין מישהו יותר טוב ממנו. הבנתי, אז מה יעזור ההפגנות? מה יעזור ההפגנות? מה יעזור ההפגנות? העם מדבר. העם מדבר. העם מדבר. חשוב שהעם מדבר. ובדרך פוליטית ויפה, כי הוא נבחר פוליטית, הם רוצים להפיל אותו. עוד הפעם, אני לא, אני תמכתי ביבי, אני תמיד ביבי, אבל אני טוען שאם העם חושב משהו אחר, הוא לא יכול בדרך אחרת, אלא רק בדרך דמוקרטית. אז מה זה אומר לאחד להצביע מחדש? לא יודע. לא יודע לבוא לענות את זה. יכול להיות שבאמת העם צריך לבוא ולהגיד, תראו, זה לא הולך ככה, אין כסף, המדינה בבעיות, אי אפשר להחזיק כל כך הרבה שרים, חברי כנסת, ולא להסתכל מה קורה למטה, כי הם כולם עסוקים בלשרוד. הם לא דואגים לעם, הם לא רואים את העם. יש אנשים רעבים במדינה שלנו, יש אנשים שקשה להם. אי אפשר להמשיך בדרך הזאת. בסדר גמור, אני מסכים איתך שצריך אולי להגיד את מה שמרגישים, אבל כרגע כמו שאתה אמרת, זה המצב, ומזה צריך לנצח. כן. אין ברירה. אין ברירה. הוא הכי טוב, יכול להיות שהצוות שלו לא הכי טוב, יכול להיות שאפשר לשנות. לשפר, להתייעל, נכון, להתעדכן. נכון. יקירי, כל הכבוד לך. תודה רבה. הנה כן, הנה כולם, אני מודה לכם שבאתם. אתם תחזרו חברה כמובן ללאס וגאס בסלום ואהבה. ושיהיה רק טוב לביבי ולקחב ולמשפחה וכולם. הילדים שלי גדלו עליך. אני גדלתי עליהם, מה זאת אומרת? אנחנו כולנו גדלנו על כולם. יפה מאוד, נראה שיש כבר נכד והוא שמח והכל. תודה לך להתראות, ויש לנו עוד אחת שרוצה להצביע כמה של העם. אנחנו היום רוצים לדבר עם כולם כמה שיותר כדי שיהיה לנו הצבעה משוקללת בסוף, ויהיה לנו ציון מדויק. איך קוראים לך? שלום, דפנה לוי. איך? דפנה לוי. דפנה, מה שלומך? דפנה. דפנה. מה את עושה בשוק, דפנה? שאלה טובה. מה? אני מטפלת כאן, אני פסיכותרפיסטית. פסיכולוגית? פסיכותרפיסטית. פסיכותרפיסטית. הילרית. הילרית בשוק? לא, מטפלת בבנות שגרות כאן, ואני באה לכאן מנירית. וואו. ואני תלמידה של הרב יובל, של עינת דולח. נכון, וואו, חאור, איש יקר וקרוב לבי. אני יודעת, לכן אני מציינת את זה. למה, איך, את לומדת אצלו את ה... למדתי אצלו את הבריאות הטבעית, ואת עינת דולח, אני מוסמכת, ומטפלת בשיטה הזאת. זכית, זכית. נכון. דפנה, את... אני לא רציתי להתראיין, כי אני לא בענייני פוליטיקה, אז אני, שאני לא אעשה לך קצת... לא, אעשה משהו מאוד כללי, זה מאוד נקודתי. אני בטוח שמשהו תוכלי להגיד, גם כשאת רחוקה, כי זה לא משהו, לא צריך עכשיו ידע עמוק. אני מספר לך רק שכרגע יש איזה עניין שנפתלי בנט הוציא ספר על איך לנצח את המגפה. את המגפה של הקורונה. אוקיי. ובכלל, בתקופה האחרונה יש עליו סקרים שהוא הולך ועולה, והמנדט שלו בסקרים הולך כבר גיגים כבר ל-15 מנדטים, וטוענים בשקט שהוא, אם יש מישהו שיחליף את ביבי נתניהו הכי מתאים, זה נפתלי בנט. ככה טוענים. אנחנו רוצים לתת לו ציון בין 1 ל-10, לבדוק אם אכן העם חושב שהוא האיש שאכן יש לו כישרון, כישורים, להיות בעתיד, הקרוב, הרחוק, ראש ממשלה ולהחליף את ביבי נתניהו. מה דעתך? אוקיי. אז אתה שואל בעצם על נפתלי בנט. רק על נפתלי בנט. אוקיי, אני אענה לך קצת לא ישיר בדיוק. הכל עקיף זה גם טוב. אבל אתמול שמעתי משהו מאוד יפה, ואני לא אומר מאיזה מקור הוא, בסדר? כדי לא להטות כאן איזשהו עניין. רב ששמעתי את מה שהוא אמר על האלף בית גימל. שמתחיל באלף בית גימל. אוקיי. אז הוא דיבר, אני לא זוכר את האלף על איזה שר, אני לא זוכר את השם. והוא דיבר על בנט בבית. זאת אומרת, מה שדיבר בעצם, שכל העניין הפוליטי לא הוא זה שיביא לנו את הישועה. את הגאולה. משם תבוא הגאולה. את הגאולה. אז אני מאוד מתחברת לזה. הוא דיבר על ביטחון, על אמונה, בסדר? והגימל, אני לא זוכרת אותו מה הוא כרגע. אוקיי, אוקיי. ואם אתה שואל יותר ישירות על פוליטיקה, אז אני פחות מתחברת ל... אבל בכל זאת, את מכירה אותו, משהו קטן, בתחושה, בהילריות, בתחושה הפנימית, איך את רואה אותו? לא הייתי בוחרת בו. לא היית בוחרת בו. אז בין 1 ל-10 ציון נמוך של מה? 2, 3, 4, 1? 4. 4. 4, נפתלי בנט, מדפנה 4. וכי את אומרת לא מתחברת, את לא חושבת שזה שם הדבר. כן. מה את אומרת על המצב באופן כללי? את יכולה להגיד מילה קטנה על החיים פה כרגע בתקופת הקורונה עם כל ההפגנות ומה שקורה בבלפור? אני יכולה לבוא ולומר מההיבט האישי שלי. כן, כן, הכי חשוב. שבעיניי אנשים באמת, אם ישמחו
ויראו שמה שקורה זה מדויק, ואני מאוד מאמינה בזה. אז יעברו את זה הרבה יותר טוב, הרבה יותר בקלות. לא יעשו מאומות, לא שאני לא, כל אדם, אני לא אדם של הפגנות וכאלה. אני מאוד מאמינה בהשפעה בחלקת אלוהים הקטנה שלי, ואני מאוד מאמינה שזה משפיע על הסביבה שלי. כל אחד שיתעסק ברדיו שלו, ישפיע טוב לרדיו שלו וכל יהיה בסדר. כן, שאני אנשים טובים, לא צריך. הפתרונות לא בחוץ, בפנים. בעיניי. גם בעיניי. תודה רבה לך מאוד, דפנה. תודה רבה לך. ארבע לבנט מדפנה, ואנחנו חוזרים לפרסומות קצרצרות, אחרי זה עוד אנשים ועוד משאל ועוד ציונים, ובסוף תוכנית שקלול סופי, סופי, סופי. כמה קיבל נפתלי בנט בין 1-10 כאן, בשוק מחנה יהודה בירושלים. אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו, כי אנחנו כאן בערוץ 20 בשוק מחנה יהודה בירושלים, משאל עם, ללא סוקרים, ללא פרשנים, ללא מתווכים. אנחנו רוצים ככה לשמוע את פעימות הלב של העם, לעשות פה משאל עם. הפעם מדברים על ראש מפלגת ימינה, על נפתלי בנט, שלפי הסקרים הולך ועולה ועולה ועולה, וטוענים שאולי הוא בעתיד הקרוב או הרחוק, הוא האיש היחידי, אולי, שמתאים להחליף את ביבי נתניהו. הוא גם כתב עכשיו ספר איך לנצח את המגפה, את הקורונה, ואנחנו כאן עם חיים הצדיק. מה יש לך, חיים? אל תהיה עצוב, מה שלומך? ברוך השם, מצוין, מה נשמע? מה אתה עושה בירושלים? אני, האמת, הגעתי לפה הבוקר לפגישה עם נציגי האוצר לגבי נושא אחר לגמרי. איזה נושא? נושא של מעונות יום. יפה. מעונות יום המפוקחים. זה מה שאתה עושה בחיים, אתה עושה בזה? במצוקה. מה התפקיד שלך בחיים? כן, מתעסק מפעיל מעונות יום. כל הכבוד. מה אתה עושה בירושלים? אתה עכשיו מטייל בשוק לקנות כמה דברים הביתה? אני, האמת, אחרי שהייתי עם נציגי האוצר, ישבנו עד שהגענו להבנות שתיפתח השנה בעזרת השם. אמן. על הצד הטוב ביותר. אמן. כמובן בשגרת קורונה. קפצתי לפה לשוק. זה הוואי הירושלמי. כל פעם שאני בא לירושלים מהצפון. כל הכבוד. אני קופץ לבקר. כל הכבוד. תגיד לי, אתה מכיר את נפתלי בנט? מילה קטנה, לא בשביל להקדיע אותך. הוא באמת, אתה יודע, הוא מקבל עכשיו מסקרים, מה שנקרא, מחירים גבוהים. כן. וטוענים שאם יש כבר מישהו, דווקא הוא היחידי. פסלו פתאום, אלו, קפצו מיער לפיד, בגנץ, עברו לבנט, מפלגת ימינה. מה אתה אומר? תן לי ציון בין 1-10, אבל בלי, לא, בקטע כישורים של ראש הממשלה, בלי להעליב. מה דעתך? אני חושב שנפתלי בנט מתיימר, ככה אני רואה בפרסומים, להיות ראש ממשלה, להחליף את נתניהו. אני לא חושב שזה הכיוון, הוא אפילו רחוק מכך. אני לא חושב גם במצב הפוליטי היום שיש מישהו שיכול להחליף בכלל את בנימין נתניהו, לאן שהוא הוביל אותנו בעשור האחרון. זה פשוט בכלכלה, בביטחון, גם בחברה, אולי עכשיו בקורונה, אבל זה דבר עדיין שאנחנו צפים מעל המים משאר מדינות העולם. אני רואה את זה, רואים את זה גם פה, כי בסופו של דבר אתה רואה שאנחנו חיים בשגרת קורונה. אנשים אומנם באים ומפגינים וצועקים ומשתוללים, אבל החיים פה חזרו לעצמם. אל תשכח שבכל העולם יש את הקורונה וכל העולם נפגע, אבל לאט לאט הוא מנסה כמו שהוא יכול. ונפתלי בנט, אני רוצה להזכיר לכם שבשלוש מערכות בחירות האחרונות, אולי בשניים האחרונות, הסקרים הביאו לו הרבה. גם הראו לו את הדרך למעלה, שבעצם בקלפי הבוחר הראה לו את הדרך למטה. אז זה סוג של בועה מסוימת, אני חושב, בועה. שהיא תחלוף. אז טוב, עשתה לי ציון בין 1 ל-10, רק סתם ציימו שלנו ככה פחות או יותר. נפתלי בנט, אני מגדיר אותו כרגע 5. 5, אמצע. יפה מאוד. 5, 5 לנפתלי, 5. הנה הוא רושם שם, כשאני אחד שעושה פה שקלול סופי. 5 בינתיים. מה ככה בחיים, מה אתה עושה? חוץ מזה, ילדים, משפחה? אני נשוי פלוס 5, ברוך השם. וואו, 5, יפה. אתה עוד תעבור אותי בסוף. אנחנו, כמה שהקדוש ברוך הוא ירצה, זה מה ש... מה, איפה אתה גר במקור, בירושלים או ב... אני מגדל העמק. מגדל העמק, או, זה בצפון. בצפון, כן. איך שם, בסדר? יש משפחה, יש פרנסה? יש פרנוסה? יש פרנסה, ברוך השם. אתה אומר שהכל בסדר, וביבי עושה עבודה טובה, זה הכי טוב שיש בינתיים. חד משמעי. כל הכבוד, תשמע, יש לך... חבר שלך יכול לזה גם לדבר, או שהוא כועס? אתה יכול להגיד לו שיהיה לו? אני לא יודע. ידעתי שיהיה לו, אין לו איזה משהו להגיד. אדון סוויסה, משה סוויסה. משה סוויסה, משה סוויסה. בוא תתן כמה דברים. בוא, משה, מו, הוא מפחד, תראה. הוא רואה מצלמה, הוא בורח, אני לא יודע למה, אבל... בהתחלה הוא בא, אמר, אני רוצה להגיד, וזה וזה, פתאום ראה את הזה ונבהל, משה? נראה ככה. למה? למה הוא מפחד? מה הוא מפחד? אין לי מושג, אולי הוא פשוט בני ברקי. אולי במגזר בבני ברק זה אולי בעייתי או משהו כזה, אני לא יודע. למה? אין לי מושג, אני לא יודע. אולי רק קול ברמה או קול חי
או כיכר השבת, אני לא יודע. תגיד, אתה... אני דווקא אוהב את ערוץ 20. שמעת את ההפגנות בבלפור, אתה רואה אותם. נכון, אני שבת שעברה, לא אחרונה לפניה, הייתי פה, עשיתי פה שבת. פה ממש פה, יש פה בניין של השכרת דירות. באתי עם המשפחה עם כולם. וכן, ראיתי אותם, האמת, עוד תוך כדי השבת בצהריים, צועדים לכיוון בלפור. נו, מה אתה אומר? ואני חושב שהם פשוט ממומנים. אני ראיתי את זה כשהם עוד בדרך. מדריכים אותם, מנפטים אותם, ישבו בתחנה ליד המלון דירות שהייתי, מתקשרים, ואלה לא רצו להגיע ולא צצם לנו את האוטובוס. אלה דברים שנשמעים, אני לא חושב ש... וגם זה נראה שזה משהו מאורגן. מאורגן. ומה שאמרו שיש שם אנרכיסטים, אני חושב בחלקם זה נכון. עד כדי כך. בחלקם. טוב, יקירי, אני לא מכליל. אמרת מה שאמרת על לבך, ואני מודה לך חמש, לנפתלי בנט אומר חמש, ואני מודה לך זה כל הכבוד, תודה רבה לך שהיית איתנו, ויש לנו עוד אחד שרוצה להצביע ולהשפיע, ויש לנו כבוד גדול לדבר עם, תוריד את המסכה, זה בסדר? לוי יוסף. לוי יוסף, לוי יוסף. לוי, מה אתה עושה בירושלים? באנו ליום טיול. היום טיול, איפה אתה גר? טיול בכותל, בחולון. חולון, איזה יופי. באנו לטיול עם הילדים בכותל. למה לא? לטייל בשוק קצת. הכי טוב בשוק. וליהנות. מה אתה עושה בחיים? מה מתפרנס? נהג מונית. איך אני? יש קליינטים עכשיו? ירדה עבודה המון. מה אתה אומר? המון, המון, המון. 70% פחות. 70%? לא 20, 70. 70%. עד כדי כך. אתה יודע שנפתלי בנט עכשיו הוא בראש מפלגת ימינה, אומרים שהוא בסקרים עולה ועולה ועולה. כתב גם ספר נגד איך מנצחים את המגפה, והוא אומרים שאם יש מישהו שיכול להכין אותו עכשיו בסקרים, זה נפתלי בנט, והוא טוען שהוא האיש לטפל במגפה טוב יותר מביבי נתניהו. מה אתה אומר? אני אמרתי את זה מלכתחילה. כן? מלכתחילה. הוא היה שר ביטחון והוא לקח את המשכות אליו. אמר שהוא טוב. הוא עשה דברים טובים ואז עצרו אותו. תן לי ציון בשבילו בין 1 ל-10, 10 הגבוה, 1 הכי נמוך, לנפתלי. מבחינתי נפתלי בנט זה 10. 10, עד כדי כך. עד כדי כך. אתה רואה בו כישרון אדיר. לעניות דעתי הוא ראש הממשלה הבא. עד כדי כך. הוא היחיד שיכול, נכון להיום, להחליף את ביבי נתניהו. לא גנץ, לא יאיר לפיד. אין סיכוי. למה? כי הם לא משופשפים, אין להם את ה... והוא משופשף. הוא משופשף, הוא היה שר, הוא כבר כמה זמן, והוא בן אדם ש... הוא דואג גם לאנשים החלשים, הוא לא דואג לאליטות. כן? אתה רואה שיש בהם שם כישרון שיכול... אני אישית... זה נעים גדולות, זה ראש ממשלה, אתה יודע. אני חושב שהוא מאוד מתאים. נכון להיום מי שמתאים זה אך ורק הוא. עכשיו, עכשיו או עוד מעט? גם עכשיו, מחר. עכשיו. גם מחר. אם ביבי חלילה לא יצליח להמשיך להיות בגלל כל מה שיש נגדו... אבל אם הוא יצליח... אם אמר זה לא יהיה, אם העתיקים האלה לא ירדו... הם צריכים ללכת ביחד. ביחד? ביחד. אני צריך לחזור לקואליציה לדעתך? חייב, חייב. חייב, הוא לא יכול להיות מבחוץ. להיות שר ביטחון, שר חינוך? או שר ביטחון או שר חוץ, לא שר חינוך. שר חוץ. שר חוץ או שר ביטחון. במקום אשכנזי. בדיוק. אם זה חוץ. אתה מבסוט ממנו. מאוד. אני מאוד אוהב את בנט. האמת, אני לא בחרתי בו אף פעם. אני תמיד בחרתי שס. אבל עכשיו? ימני. אני מאמין שאני אבחר בו. כן, אבל בכלל הבאות אתם בנט, אתה יודע. אז אתה רואה, עכשיו אנחנו מבינים למה, בגלל שאתה מצביע לו, האחוזים שלו עולים. אני מאמין שאני אבחר בו, כן. אני אבחר בו. אז ראית בתקופה האחרונה שהוא דווקא עושה את הדברים נכון. הוא עושה את הדברים מאוד נכון, ואני גם אישית פניתי אליו, אישית, דיברתי איתו בטלפון, לא פנים מול פנים, לגבי כל מה שקורה בענף המוניות. מה הוא אמר לך? מה הוא אמר לך? האמת, אני דיברתי איתו ואז הוא הפנה אותי לרב פרץ, ודיברתי עם הרב פרץ, והרב פרץ התחיל להוזיז דברים, ואז קרה כל הקטע של הבחירות, והם היו בחוץ. אבל, אבל אתה אומר שהוא נענה והוא הקשיב ויש עם מי לדבר. מאוד הקשיב, הוא מאוד הקשיב, הוא הפנה אותי והוא עשה דברים ש... מה אתה אומר על ההפגנות בבלפור שם ש... אני נגד, אני נגד. מדוע? אני מדוע, נגד. מדוע? קודם כל זה תחלואה מאוד מאוד גבוהה. למה מתאים להם לעשות הפגנות של 20-30 אלף איש, ובתי כנסת אנחנו לא יכולים להתפלל 20 איש במניין? כי זה אולי בחוץ. גם בית הכנסת בחוץ. יש בתי כנסת שיש להם חצר שאפשר לעשות את זה. למה מסתדות 50 איש, 30 איש בפנים, ובתי כנסת 10 איש? כי מותר להפגין, תשמע, אנחנו בן אדם דמוקרטית שה... אין לי בעיה עם הפגנות, זה בסדר. אבל תהיו ריאליים, תהיו אמיתיים. אם אתם נותנים משהו, אז תתנו אותו לכולם. אז אתה אומר שהפגנות האלה, בגלל התחלואה אתה דואג מהם? אני עוד פעם, אני לא דואג מהתחלואה, אני אומר, שוב פעם, אתם נותנים משהו?
תאזנו. לסוג משוים של אוכלוסייה? תנו לכולם. תתנו לכולם את אותו דבר. למה לעשות איפה ואיפה? אבל אנשים שם זועקים מליבם שאין להם פרנסה והמצב לא טוב. לכולם אין פרנסה, זה לא דבר שהממשלה רוצה לעשות אותו. זה בכל העולם. זה לא רק אצלנו. אז זה לא משהו מיוחד. הכלכלה היא בכל העולם בנפילה. זה לא רק אצלנו. זה לא אשמה של מישהו אחד. ממש לא. אין פה אשמה של שר מסוים או ראש ממשלה או מישהו, אבל אני חושב שהם חושבים שכן. אני חושב שהם נותנים מעל ומעבר. נותנים מעל ומעבר לאזרחים הפשוטים. אבל אלה שמפגינים חושבים שיש פה מישהו שאשם. אני לא יכול להיכנס לכל אחד לראש שלו ולנסות להסביר לו, אבל אני חושב שהממשלה נותנת מעל ומעבר לאזרחים הפשוטים. עושים את המקסימום שאפשר. את המקסימום שאפשר. לאור המצב זה הכי טוב שיש. ברור, והם נותנים מספיק. מי שיגיד שלא נותנים לו מספיק הוא פשוט ישקר, וזה מהאזרח הקטן עד האזרח הגדול. טוב, שמע, אני מקבל דבריך בשמחה. אמרנו שבנט 10 אמרת? 10. כל הכבוד לך, אתה הצבעת ואתה יקר ואתה, שיהיה לך הצלחה ושימשיך המוניות לעלות ל-100%, לא ל-70. אמן. שיהיה הכי טוב למעלה, אמן. שיהיה שלום ואחווה וכל אמן, הכבוד. אמן, אמן לכולם. תודה רבה לך מעומק הלב. אם אפשר להיות איתו בקשר, אני אשמח. אז בסדר גמור, אני אגיד לו שיתקשר אליך. אמן. אם הוא ישומע אותנו, נפתלי, בנט, אמא יש לך פה יקר, תחזור אליו, יש לו הרבה רעיונות לאיך להמשיך את המוניות, נכון? את ענף המוניות, ואיך אפשר בכלל לנסות גם להריץ אותו אצלנו בענף. כי סך הכל אנחנו קבוצה של 25 אלף מוניות בארץ. ואני חושב שהוא יכול, אם הוא יתמוך בנו, אנחנו נלך איתו, ואנחנו נלך איתו בכל מה שהוא צריך. קדימה, שמעת? בכל מה שהוא צריך, אנחנו איתו. תודה רבה, 100%. אני אשמח אם הוא יוכל להיות איתי בקשר. 100%, כל הכבוד, בקומק הלב, תודה רבה לך. בוא שב איתנו, יש לנו אחד שרוצה להצביע, אולי לפני הפרסומות. ססי, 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 איזה ססי. בוא תוריד את המקפה. מה? כן, באמת, ססי, בוא שב, תהיה רגוע, הכל טוב, מה שלומך אהובי? קן לך את המיקרופון, תגיד לי ססי, מה אתה עושה בחיים? עסק בבגדים. בגדים? כן, במותגים. בירושלים אתה גר? לא, בת ים. אז מה אתה עושה בטיול? מסתובב בכל הארץ, מוכר בכל הארץ. משפחה, ילדים, מה, משהו קטן? לא, רווק, בן 55, סבא. רווק 55, בוא'נה, עברת אותי, אני הייתי בטוח שאני הרווק הכי מבוגר שיש. 37 התחתנתי, אמרו לי, כך מאוחר, הנה, אתה אחריי. אתה נזכה יותר, אתה אומר, אוקיי. בעזרת השם. 55, ססי, תקשיב, אנחנו מדברים על נפתלי בנט, ראש מפלגת ימינה נפתלי בנט. הוא טוען שהוא יכול להחליף את ראש הממשלה, שהוא האיש הבא, שהוא האיש הבא. הוא מקבל בסקרים כבר 15-16 מנדטים. סקרים זה חרטה, אחי, למה פה יש בעיה במדינה אותי. פה המדינה אותי זה אנשים מוכים. כמה שיסבלו, יגיע קלפי, סיבוביבי. אתה אומר זה סתם. איבי זה בעיה שקרן. שקרן. הוא בדל כולם בעיניים, יוחד על הספרדים. וזה מה שקורה במדינה פה, אנשים סובלים פה. 1.5 מיליון מובטלים, אנשים אין להם מה לאכול פה. כולם שחים את הגברים, מגיע קלפי ביבי. הוא בדל כולם בעיניים. אז בקיצור, בנפתלי לימד, מול ביבי אין הסיכוי. אני עוצמה יהודית. אני עובר בן גביר. אני ליכודניק ברצמי, אני חבר תנועת ליכוד. אבל אני בביבי לא פה בחיים. אני צריך ציון שתן לי לדפתלי בנט בין 1-10 על תפקודו. בנט מצוין, אבל יש בעיה. ביבי יכשיל כל אחד שיבוא מתחתם. תן לי ציון, אבל נפתלי, תן לי ציון בין 1-10, ציון. בנט 10. 10? 10? מה שהוא עשה בקורונה, שהוא עשה ביטחון, היה גדול מה... זאת אומרת, הוא 10, אבל זה לא יעזור לו. לא שלא יעזור, לא נותנים צ'אנס לאנשים פה. יש רק ניר ברקת, שהוא תותח חל. ביבי מכשיל אותו. למה הוא לא נותן... שום תיקוי לא נתן, לא למה. זאת אומרת, כל הביבי שם אין מה לדבר. על כולם הוא דורך. איך הוא מצליח? לדרוך ככה כבר... הוא מצליח עם העם טומטם, הוא מצליח, עם טומטם, אחי. ככה, אתה חושב על העם שלנו? עם, נו, אני... ססי. לא, אחי. זה העם שלך גם. הם סובלים. בוכים. תשמע, אני לא בעד אל ההפגנות המטומטמים שמפגינים מול הבית שלו. די, והגזמתם. הפגנתם, חלאס, אמרו שזה סתם. זה לא בגין זיכרונו וברכה נשמתו בגן עדן. בגין, מעצר, מת. זה יכול להיות לוצר. זה מפגינים מול הבית שלו בלק. עם הבן המטומטם שלו, אתה מבין? עזוב, אחי. המדינה אותי גמורה. לא, עד כדי כך? למה אתה אומר את זה? לצערי אני אומר, אני בעיה, אין לי דאגות אחי. לא נשוי, אין לי דאגות. כן, אבל יש פרנסה, אתה מרוויח, אתה אוכל, שותה. תקופה לא טובה, 5 חודשים על הפנים. אבל מה לזה, אני מודה לאלוהים מה שנותן לי. על הטוב ועל הרע אני מודה לו. אבל למה אתה חושב שהמצב כל כך גרוע, עד כדי כך שאתה אומר שהמדינה לא טוב? לא טובה. אם אנשים לא קונים כלום, אם אני יוצא לעבוד ואנשים לא קונים כלום, אז מה זה אומר? אני בתקופת כאלה שנה שעברה הייתי מוכר פי 40 עכשיו. עכשיו לפני חגים, אנשים מתחדשים, קונים בגדים, לא קונים כלום אחי. אז בגלל זה המצעד כזה, אז בגלל זה אתה כותל את העם בגלל שלא קונים בגדים לפני ראש שנה? תשמע, אנשים, הרבה אנשים מובטלים, הרבה אנשים לא עובדים. בכל העולם אמרו לי ככה. לא, לא.
טראמפ נותן לאנשים כל חודש 1,500 דולר. יש לי חבר... והוא גם נתנו כסף. נתן לי 750 שקל, הוא בגלל דין הכל... לא מספיק לשתי כוסיות פה. די, עוד זה, די. לא עובד, אתה אומר, לא יעזור. ביבי, מה הגבר? לך למשפט, צא לנבצרות. לך למשפט שלך, תוכיח שאתה חף מפשע, הוא רק יתקבל 100 מנדטים אחרי זה. אבל אתה לא יכול להסתובב את זה על כל העולם, אתה לא יכול. בתיקים שהשם משאים אותו, זה חרת. בתיק שבאמת הוא צריך לשבת בצוהר, זה הצוללות. זה שם מועצה נקי, אחי. אתה מבין, אחי? אבל אין מה לעשות, זה המדינה שלך. המדינה, כמו אישה מוכה, תשמעו את האישה מוכה. אישה מוכה, למשל בדרום, אלה המעוקות הגבושות האלה שם, מקבלות מכות. בסוף חזרות הבית על הבעל, ככה אלה בסדרות, אוכלים טילים, בלוני הזה, מגיע הבחירות, ביבי. כן, שם יש לי מישהו אחר. ואתה לא מצביע ביבי. בחיים לא. אני חבר תנועת ליכוד, כל עוד ביבי בליכוד אני לא אבחר ביבי. לא, זהו, גמרת? אני חבר תנועת ליכוד, אם נהיה ניר ברקת, גדעון סער, גלעד ארדן, ישראל כץ, אלה אנשים ענייניים. לא כל הסטורים... אבל הם תומכים בביבי. הם מתים שהוא הולך לביתה, הוא תומך בביבי, זה האחברים שלו, אלה החולדות שלו, מירי רגב. מיקי זוהר המטומטם הזה... לא יפה ככה, לא להגיד ככה, למה אתה אומר? בוא נדבר יפה, בוא נדבר יפה. סליחה. בוא נדבר בשפה יפה, שפה יפה. מיקי זוהר עם הלשון שלו בתוך כל היום, די. הוא מאמין, הם מאמינים, הם מאמינים שהוא הכי טוב לנהל את המדינה כרגע. מותר להם לחשוב ככה. הוא הביא את גינזו הזה, הוא עושה עבודת קודש, גינזו. כן. הוא עושה עבודת קודש. כן, נו, מה הבעיה? עכשיו הוא פתאום תתיק על גינזו, שהוא מן זה בגלל גינזו. ומי עשה את הבלגן בו, מביבי, הוא עשה את יד אחד עם ראש עיריית אומן. פתאום עכשיו הוא ראה אתמול המפגנה מול הבית שלו, עכשיו הוא עושה מצווה, על מי השקרים האלה? כמה אתה יכול להסתלבט על אנשים? כמה? כמה אתה יכול לצעוק על אנשים? אלא השמאלנים לא יעזרו לך. אנשים אומרים לי, תשמע, ראש הממשלה צריך לצאת מפולפל, כי אם הוא יהיה כזה ישר, זה לא יעבוד. הוא בן אדם הכי ממזר בעולם. יש לו שכל, הלוואי אני מאחל לקרוא את הסרט שיש לו. וזה עובד לכולם בעיניים, אחי. אבל לא הולך. היה ראש ממשלה טוב, בן 71, יאללה, לך הביתה, אחי, לך. תן לצעירים. ססים, קיצור, בנט אמרנו 10. בנט, בעזרת השם, תשמע, הוא יקבל את ה-20 מנדטים, הוא לא יפרע, הוא לא בקיש שלך קוראים לו. אם אתה ילד שקט, היא ראש ממשלה, יותר. אז בקיצור, אבל 10 כרגע לבנט אתה נותן מ-1 עד 10. סאסי נותן 10 לבנט, בין 1 עד 10. מה שנתה גם הקודם מהמוניות, גם 10. אנחנו מתקדמים יפה. אז זה שקלול של כל הציונים שקיבל, כי גם ציונים נמוכים, אז יהיה פה שקלול סופי, אבל זה יהיה בסוף התוכנית. פרסומות חוזרים לעוד משאל עם, לעוד שאלות על בנט, אל תלכו לשום מקום. שלום לכם, ערוץ 20 כאן בשוק מחנה יהודה בירושלים. אנחנו בודקים את העם, ממש לוקחים סטטוסקופ ובודקים את פעימות הלב שלו ושואלים אותו ישירות, לא דרך סוקרים, לא דרך מתווכים, לא דרך פרשנים, מה דעתו על המצב. משאל עם אמיתי, ישירות אל לב העם. אנחנו היום עם נפתלי בנט, שכמובן בסקרים עולה, הוא כתב עכשיו ספר, הוציא ספר על איך מנצחים את המגפה, את מגפת הקורונה, והם מספרים שאולי הוא האיש שבעתיד יחליף את הראש הממשלה שלנו. והיום נתנו ציון לנפתלי בנט בין 1 עד 10, אנחנו נבדוק את כולם כאן, מה הם חושבים עליו, ואנחנו כאן עם יקירי, מה שמך? אוהד. אוהד, מה שלומך? הסיפור הזה נפתלי בנט, תשמע, האיש טוען. שהוא האיש יכול להחליף את בנט, את ביבי דעת בעתיד. מצבו בסקרים עולה, הוא היה שר ביטחון, הוא ראש מפלגת ימינה, והוא ממשיך לדור קדימה. מה אתה אומר, נפתלי בנט? אני אומר שהוא בחור רציני. נשמע שהוא עושה, נראה שהוא עושה. מעבר לזה, הוא צריך באמת להוכיח את עצמו. ראש ממשלה זה לא להיות שר ביטחון שלושה חודשים. זה לנהל ממשלה. אבל הוא האיש שמתאים, נראה לך, מכולם? הבעיה היא שהיום אין הרבה שאתה רואה שהם מתאימים. גם ביבי דאג להוריד את אלה שהיו קצת יותר מתאימים. אז היחידי שמתאים זה הוא? אני לא יודע אם הוא היחידי שמתאים. אבל בין האנשים שכרגע נמצאים בפוליטיקה, נראה לי שהוא, יש לו סיכוי טוב. תן לי ציון בין 1 ל-10, נפתלי בנט. ציון, זמני. בין 1 ל-10, נפתלי בנט. אני חושב שמה שהוא עשה עד היום, אני נותן לו ציון 9. 9? כן. יאללה, ציון גבוה. כן, בהחלט ציון גבוה. תגיד לי רגע אחד, מה אתה עושה בחיים? אני השמאי הממשלתי הראשי, אני עובד במשרד המשפטים. אני שמאי הממשלתי, אני השמאי הממשלתי הראשי, ואני עובד במשרד המשפטים. אז היית בתקופת הילד שקד. נכון. אז אתה מכיר מקרוב את משפטת מפלגת ימינה. נכון. היא גם מינתה אותי לתפקיד. וואו, לפני חודש ראיינו אותה פה בערוץ 20 בממשלה, ואכן היא טוענת שהיא חושבת שהמפלגה שלה תוכל להיות טובה יותר לעם ולהוביל טוב יותר.
אני חושב שהם עושים נכון שהם הולכים ופונים עכשיו יותר לעם מאשר למגזר מסוים. אני חושב שיש להם מה להציע. אני חושב שהעם, אנחנו רואים שהעם יותר ימני. אני חושב שיעשו אותו גם אם יתחברו עם יועז הנדל וצבי האוזר. דרך ארץ. אני חושב שבסך הכל הם אומרים את אותם דברים, ימין ליברלי. אני חושב שהם בדרך הנכונה, אבל היום קשה מאוד לדעת, הפוליטיקה שלנו במצב על הקרשים, מה כן? שנקרא. ככה כן. אתה מרגיש? לגמרי. המצב לא טוב? לא טוב. למה? אני צריך לומר את זה למה? תסביר לי שזה ברור למה, אני אתם ששואל את השאלות, לא עונה אותם. תשמע, נראה לי שמה אנחנו רואים היום, שבעצם אין שמאל וימין, אין באמת פוליטיקה ערכית. יש נגד ביבי ובעד ביבי, ביבי וביבי שעשה המון למען מדינת ישראל, היום עסוק בלהדוף את אויביו מבית במקום להדוף את אויבינו מחוץ. הוא עושה גם דברים טובים עם שלום בינתיים וזה, אבל היום כבר הכל נראה כאילו זה אינטרסים, ולמה עכשיו ולמה אחר כך. אז אתה אומר שזה עבר זמנו, אתה רומז לי? אני חושב שבאיזשהו מקום עבר זמנו, פשוט כי לא נותנים לו לעבוד. והמצב היום, אנחנו גם רואים את זה עכשיו, גם עם הטיפול בקורונה, שאין סדר, יש המון בלגן, מינו פרויקטור, לא נותנים לו לעבוד. מה, אתם לקחתם איש מקצוע, תנו לו לעבוד. למה פוליטיקאים צריכים להתערב בעבודה כל כך מקצועית? איזה עניין יש לפוליטיקאי להתערב בעבודה כל כך מקצועית? אני חושב שנכון שיתנו לאנשי המקצוע, במקרה הזה, זה לא תמיד נכון, אני חושב שתפקידם של פוליטיקאים זה לקבוע מדיניות. אבל פה זה טיפול מאוד מאוד מקצועי, וההתערבות הפוליטית הזאת שהיא מיותרת לטעמי גורמת לנו להגיע למצב שאנחנו נמצאים בו עכשיו. תגיד לי, מה אתה אומר על ההפגנות בבלפור? תראה, קודם כל, מצד אחד אני מאוד בעד הפגנות, לאפשר הפגנות. מצד שני, אני חושב ש... אני לא כל כך מבין איך זה מסתדר עם הקורונה. כלומר, איך פתאום הנושא הזה של חופש הדיבור, חופש ההפגנה, בא על חשבון פיקוח נפש, לפחות כך אומרים. אני חושב שהם קצת הגזימו גם באיך שהם מפגינים. מעבר לזה, אין לי, לא הלכתי לראות בדיוק מה קורה שם. אתה לא הולך בהפגנות. אני לא בעד הפגנות באופן אישי, אני בעד לעשות יותר. בגלל זה אני עובד במגזר הציבורי הרבה מאוד שנים כבר. אני בעד לעשות, לתרום את חלקי. ופחות להפגין, אני חושב שההפגנות הן פחות עושות, פחות משפיעות, הן עושות הרבה רעש, הרבה בלגן, אבל הן פחות משפיעות בתכלת, בסופו של דבר הן פחות משפיעות על הנעשה האמיתי. ואני בעד לעשות, לכן אני נמצא איפה שאני נמצא. אתה חושב שאם היה מישהו אחר שהיה מוביל את המדינה עכשיו, המצב היה יותר טוב? נבואה ניתנה לשוטים. אני חושב, שוב אני אומר, אני חושב ש... ראש ממשלתנו עשה המון למען המדינה. אבל אני חושב שבאיזשהו שלב אדם צריך לדעת גם לפנות את מקומו, בין אם הוא צריך לפנות בגלל שהוא כן עבריין או לא עבריין, לא זאת השאלה בעיניי. אני חושב שהאדם שעשה, בארצות הברית עושים 4 שנים ועוד 4 שנים וזהו, ואחרי זה עוד... אחרי זה עוד 4 שנים ועוד 4 שנים. לא, בארצות הברית זה נגמר ככה, אבל אני חושב שזה נכון לגמור ככה. אני מודה לך מעומק הלב. אתה הצבעת לבנט, אמרת? אני לא אמרתי. כמה אמרת? לא אמרתי. אז תגיד ציון, תן לי ציון. מה הציון? שאלת אם הצבעתי לבנט. לא, מה הציון, מה הציון? אמרתי שאני חושב שהוא... 9. נכון. 9 זה נכון, תודה רבה לך, כל הכבוד יקירי. מעומק הלב, דיברת יפה מאוד, אנחנו רוצים להודות לך, ועכשיו יש לנו עוד אחד אחרון, אולי שיספיק להצביע לפני שנעשה את השקלול הסופי כאן, בשוק מחנה יהודה, איפה הוא? בואי, הנה את, מה שלומך? שמך בישראל? עדן. גם אשתי? יא. מה שלומך, עדן? בסדר. מה את עושה בירושלים? סתם חופש, בא לטייל קצת. איפה את גרה? ביהוד. את באת לטייל בירושלים. מה את עובדת? מה את עושה בחיים? אני בת שירות. בת שירות. אני בן ציון. תקשיבי רגע משהו מאוד מעניין. כן. אני רוצה לומר לך דבר כזה. נפתלי בנט כרגע עושה רושם שהוא... עולה בסקרים, כבר יש לו 15 מנדטים, והוא טוען שהוא יכול להוביל את המדינה טוב יותר, וזה הזמן שלו, והוא כבר הוציא ספר על איך ללחם בקורונה ובמגפה. ואנחנו רוצים לדעת, לבדוק את העם, לבדוק את ככה, להריח, לא דרך סוקרים, לא דרך מתווכים. מה העם חושב נפתלי בנט בין 1 ל-10? האם הוא באמת יכול, והאם הוא מתאים, והאם הוא כזה
טוב כמו שהם טוענים שם במפלגת ימינה. אני חושבת שכן, אני חושבת שגם בציבור הדתי, נגיד אצלי הבנות שירות אז כן ראו איזשהו ביטחון שהוא מקנה, איזשהו ידע שהוא מקנה בגלל גם לעצות לכלכלה. אז זה כן מראה על איזה התקדמות, זה כן מראה על... זאת אומרת שיש סיכוי שהוא בעתיד יכול להחליף את ביבי, הוא האיש היחידי שמשתווה לאיכויות של ביבי. בדיוק. כמה היית נותנת לו בין 1 ל-10? הייתי נותנת לו 8. מקרב ל-10. אז 8. כן. 8 לבנט על זה שבאמת יש לך... אולי יש אנשים יותר מתאימים, אולי יאיר לפיד, אולי גנץ? כמו שרואים... רק בנט, זה נראה רק בנט. בנט הוכיח את עצמו ללא ספק. ממש. מה את אומרת על ההפגנות בבלפור? על מה? על ההפגנות בבלפור נגד ראש הממשלה? לכל אחד יש את הדעות שלו. כן חשוב לשמור על דרך, אני חושבת. עצוב שזה רק אם זה משמאל, אז פתאום מסתכלים על זה ככה, אבל אם זה מימין, אז זה יסתכם בכמשהו רע. ויהיה טוב. את לא הולכת להפגנות? לא, אני פחות. למה? אני חושבת שיש דרך אחרת. יש דרך אחרת להגיד את הדברים שלך, יש דרך אחרת להביע. כן אפשר לעשות הפגנות, אבל לא בדרך הזאת. אז בקיצור, את אומרת לא הפגנות, וכרגע ביבי צריך להמשיך, ואם בעתיד צריך להחליף אותו, אז זה בנט האיש. לא ספק. ימינה, מפלגת ימינה. את למשל חושבת להצביע לו בשתיו הבחירות? כן. ממש? כן. אתה יודע, כל פעם בסקרים, שעולים סביב סקרים, הוא עולה, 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 ואז שמגיע יום הבחירות, בסוף זה קצת מתרסק, יצא נכון. לכם? אז מה, איך אתה יכול להסביר את זה? אבל אני אגיד לך משהו כבר, אי אפשר להאמין ל... כאילו, פעם אני רואה ככה, פעם אני רואה ככה, פעם אני רואה ככה, אני כבר... אי אפשר לדעת כבר למה להאמין בסקרים. את הולכת עם הלב שלך, זה מה שחשוב. בדיוק. והלב, את כן אומרת, הוא האיש. כן, חד משמעית. הוא יוכל להחליף את את האיש עם הנעליים הגדולות. הזאת כבר אי אפשר לדעת כלום, אבל כן, אני, כן, אפשר ללמוד, אפשר... כרגע מטפלים במצב שהקורונה טוב, הממשלה מתפקדת טוב לדעתך? שמע, בעייתי. כאילו, גם שמנסים לטפל, יש טענות, אבל אני חושבת שכן. קשה לקבל את הדברים, נגיד, יש מות שיש סגר בחגים, יש מות, ויש עם זה בעיות. אולי זה בנה, תראי. טוב, סתם. אבל היא כן, היא מתפקדת טוב. עם כל הקשיים, עם כל הסכסוכים, עם כל הזה, בדברים האלה אני חושבת ששמים את האגו בצד ומתפקדים. אז המצב טוב ויכול יותר טוב. בקורונה מתפקדים טוב. השאר... כי בנט טוען שלא מתפקדים טוב. הוא טוען בנט שלא מספיק טוב. הוא רוצה להחליף את ראש... הוא אומר, אני אעשה את זה יותר טוב. לדעתו, זה נורא מה שקורה עכשיו. ואת אמרת שאת בעדו. נכון. אבל כל אחד רואה את המצב אחרת. אז בעדו, אבל את אומרת שהוא מגזים. זה כרגע המצב טוב. בדיוק. הוא כן מוכשר, אבל זה לא כזה גרוע כמו שהוא אומר. בדיוק. טוב, יפה מאוד. בסדר גמור. הוא אומר שאת מדברת נורא נחמד, ואת צריכה להמשיך לדבר. כן? תספרי לי רגע, מה, איזה בת שירות, איפה את לשרת? אני בת שירות באזור, שוב, אזור מול חולון. מכיר, מכיר, מכיר. הייתי עם קשישים בודדים, שאין להם בית, שהם לבד, בלי משפחה, בלי כלום, ורכזת נוער, בתנועה דתית. וואו. כן. ואיפה את גדלת ב... אני גדלתי ביהוד. ביהוד. ושם היה בית דתי, בית מסורתי. בית דתי. כן? כן. יפה מאוד. ואיך המשפחה, איך הם, מה הם חושבים על בנט? וואי, הם חלוקים מאוד. מה, בין מה למה? ממש כאילו, קיצוניים. בין בנט לגנץ, כאילו, בדעות שלהם ממש... יש לך אנשים במשפחה שרוצים את גנץ? כן, כן. מיהוד ומשפחה דתית? כן, כן. שמה, שברנו פה סי, זה... יש פה ידיעה, נכון. אנחנו פה בסקופ, סקופ מיהוד. וגם אפילו בקהילה הדתית שהייתי באזור, היו אפילו, שממש כחול גנץ. לבן, כן. בואי, זה סקופ גדול. לא סתם, אני צוחק, זה לא סקופ גדול. אני בטוח שהצביעו מיהוד גם לגנץ. אני אומר לך ליש עתיד, הכל בסדר. נכון. טוב, איך לסכם את השיחה? בנט 8. כן, בנט 8. עם אופציה ליותר. נכון. אני מודה לך מעומק הלב שבאת. באהבה. עכשיו תקני עוד כמה דברים בירושלים ותחזרי ותבלי ושלך רק טוב ופרנסה ויש שפע גדול. תודה רבה לך מעומק הלב. אנחנו כאן מחזירים אתכם לאולפן. אנחנו עוד מעט עושים שקלול של כל ההצבעות. לא רק של כל מי שהיה פה. של כל מי שהופיע ועוד אנשים ששאלנו, אנחנו עושים מרבוב, עושים ממוצע, ובאים התוצאה הסופית, כמה קיבל בנט כאן בשוק מחנה יהודה בירושלים, והאם הוא אכן האיש שבאמת כמו שטוענים יכול בעתיד, הקרוב או הרחוק, להחליף את ראש הממשלה, מה התוצאה שלו, זה תדעו בסוף.
מיד לאחר המעברון, מיד איתכם. שלום לכם, אנחנו איתכם, ערוץ 20, השכלול הסופי. אנחנו היום מצאנו לשוק כדי לשאול שאלה את הירושלמים, שאלה פשוטה. יש לנו כאן מפלגת ימינה, ונפתלי בנט טוען שהוא האיש שיכול להחליף או לעשות ולנהל את המדינה, את משבר הקורונה, טוב יותר מראש הממשלה. הוא הוציא ספר גם שמסביר איך נצח מגפה ואיך נצח את הקורונה. הוא היה שר ביטחון, הוא היה שר חינוך, הוא מפלגה שכבר מכירים. כל פעם בסקרים הוא מקבל מנדטים גבוהים, אבל כשמגיע יום הבחירות זה לא נראה טוב כמו הסקרים, אבל הפעם הסקרים עולים ועולים, וכבר בסקרים האחרונים הוא מקבל 15 מנדטים, ואולי אפילו יותר. עשינו לראות הפעם באמת מה העם פה בירושלים חושב. משאל העם אמיתי לגבי בנט, מה הם חושבים? הוא יכול להחליף, הוא אכן טוב כמו שאתם חושבים. זה רק דיבורים, זה רק בגלל שהוא עכשיו לא בקואליציה, הוא חושב שהוא יכול אולי לעשות את זה טוב יותר. זה דיבורים, זה מעשים. בכל זאת, אתם מכירים אותו, מה היה עד עכשיו, איך הוא התנהל ותפקד עד עכשיו. ושאלנו לא מעט אנשים, וקיבלנו את הראש, הרי זה לא ממש סקר של 4,000 איש, אבל קיבלנו כבר איזה הלך רוח, הלך רוח פה, שאומר שהציון של בנט, בין 1 ל-10, כאן, בשוק מחנה יהודה בירושלים, הוא, שימו לב, נפתלי בנט, ראש מפלגת ימינה, מקבל כאן, בשוק מחנה יהודה בירושלים, את הציון 8. 8, ציון טוב, גבוה, לא 10, אבל גבוה, ואכן, בגדול, אנשים מאמינים שבעתיד, אולי לא מחר, אולי לא מחרותיים, אבל בעתיד הקרוב או הרחוק, הוא היחידי מכל האופציות שיכול אולי להיכנס לעיניים הגדולות של ראש ממשלת ישראל, ובסופו של יום להחליף את ראש הממשלה מר בנימין נתניהו. 8, זה מה שנפתלי בנט קיבל כאן בשוק מחנה יהודה. אנחנו מודים לכם שהייתם איתנו. מחר משאל עם חדש, שאלות חדשות, מקום חדש, ונהיה איתכם ב6 בערב, משאל עם. תהיו איתנו, ביי ולהתראות.